אם אתם אלה שלא אוהבים שמוכרים להם, אז באמת כדאי שתעצרו את הסרטון כאן ועכשיו, כי כן, אני הולך למכור לכם משהו, אבל למכור לכם משהו שהולך ממש ממש לעזור לרובכם. היום בבוקר כשקמתי לפארק, אז מצאתי את עצמי ממש לבד. בדרך כלל יש איזה 30 איש איתי בהליכה, אבל הייתי די לבד. זה אולי מאותה סיבה שאשתי, הסביבה התומכת שלי, האישה שאוהבת אותי ואני אוהב אותה, גם אמרה לי, אל תלך היום בבוקר, הולכת להיות סופה. ואני לא מעניין אותי סופה או לא סופה, יש לי הרגלים מנצחים, והם מנצחים את כל מה שיש מסביב. כמובן שאשתי, שהיא הסביבה הכי תומכת שלי, רק רצתה בטובתי. אבל אני שלפני שנתיים התחלתי תהליך והורדתי 27 קילו וכבר שומר על זה שנה שלמה, סיגלתי לעצמי הרגלים מנצחים. הרגלים מנצחים הם מה שגורמים לנו להצליח בחיים. לא עוד טריק בפייסבוק ולא עוד קמפיין, לא עוד גימיק במרקט פלייס ולא שאלה חכמה במחירות, אלא הרגלים המנצחים שלכם. זה שאתם שואלים אותי איך כל בוקר אתה עושה לנו סרטון, וכן, כל בוקר אני עושה סרטון, למעשה אני עושה יותר מאחד. ההרגלים המנצחים הם מה שעושים את ההבדל מהבן אדם הרגיל, הבן אדם הפשוט, הבן אדם הנכשל, לבן אדם שמצליח. למעשה 10% מהאנשים שאני רואה בדרך כלל היו הבוקר בפארק. בבוקר היה כרוכב האופניים עם המעיל הצהוב שאמר לי שלום, והוא היה עם מעיל גשם, ואני הייתי המוזר היחיד שהלך ביחד איתו בחושך. לאט לאט הצטרפו עוד כמה, אבל זה באמת המדד של מצליחנים. לפני 3 חודשים השקתי קורס חדש, והנה הקטע שאני מוכר לכם, תיזהרו. השקתי קורס חדש, תמחרתי אותו ב-970 שקלים, כי הוא מכיל 21 שיעורים של הרגלים מנצחים. איך לסגל לעצמך הרגל חדש? איך זה שיש אנשים שמצליחים פעם אחר פעם להתגבר על הקשיים ולהצליח באופן ייחודי? ולעומת זאת יש את אלה שלא מצליחים לכוון שעון בבוקר ולעמוד בשעה, לא מצליחים להגיע בזמן למקומות אפילו שמבטיחים פעם אחר פעם, וגם מה שמבטיחים לילדים שלהם הם לא מצליחים כל כך לקיים. הכל מתחיל ונגמר בלסגל הרגלים מנצחים, ואם אתם רוצים לדעת איך לסגל הרגל מנצח, בדיוק בשביל זה הכנתי בשבילכם את הקורס הרגלים מנצחים. הוא לא הולך לעלות 970 שקלים, הוא הולך לעלות 197 שקלים עבור 21 שיעורים יום יום שאני אלווה אתכם, כי זה הזמן שלוקח לסגל הרגל חדש. אתם תצטרכו לעשות שיעורים, יהיה לכם מטלות, לכל שיעור מלווים דפי עבודה, ותצטרכו לעבוד קשה כדי לסגל הרגל חדש. אבל ברגע שסיגלתם לעצמכם את השריר הזה, השמיים פתוחים בפניכם לכל מה שתרצו. כל דבר שתחליטו שאתם רוצים להשיג, הפסקת עישון, למצוא זוגיות, להצליח בעסקים או לרדת 27 קילוגרם, יהיה ככה בשבילכם, כי פשוט תהיו מתוכנתים לעשות את זה נכון, ויהיו במתחתיכם כל הכלים לעשות את זה. אז יש כאלה שירו את הסרטון הזה וידחו אותו לאחר כך, יש כאלה שאומרים אני אחפש משהו בחינם, יש כאלה שפשוט לא יעשו את זה, ויש כאלה שיעשו ויקנו וגם לא יעשו את הקורס. אני לא יודע מי אתם, אבל אני מאוד אשמח לראות את אלה שיש להם תוצאות בעקבות הקורס הזה. אני מצרף פה קישור למטה, והכי טוב, תשמעו לי, זה אם תעשו את זה עם בן זוג. זה אחד הדברים שאני מלמד בקורס, אני אומר, קחו מישהו שיהיה איתכם ביחד במסע הזה ויעזור לכם כשקשה לכם. זה מאוד עוזר בהתחלה, כמו בדיאטה שאתם מתחילים שניים, או כמו שתי חברות רווקות שמחפשות זוגיות וקל להם ככה לעזר אחת בשנייה. אתם יכולים לקחת עוד חבר, אבל טיפ, אל תחכו למצוא את החבר לפני שאתם מתחילים, תתחילו ואז תצרפו חברים. אפשר לעשות את זה גם בקבוצה, זה ממש כיף, אפשר לקחת את כל עובדי המשרד ולהחליט יאללה. אני יודע שלחלקכם 197 שקלים זה המון כסף, אני ממש מצטער, כנראה זה לא בשבילכם. אבל מי שבאמת מסוגל לקבל החלטה ככה בשביל 197 שקלים, או גם אם לא, אז אולי זה הפעם הראשונה לשבור איזשהו הרגל שיש לכם, תשקיעו את 197 שקלים. אני מבטיח לא לאכזב אתכם, הכנתי לכם קורס פגז, 21 שיעורים, יום יום אתם תראו אותי ונעשה את המטלות ביחד. אנחנו נתראה בקורס בשיעור הראשון, מי שלוחץ עכשיו על הקישור, וכן, מי שיש לו הרגלים מנצחים עושה את זה עכשיו, לא דוחה את זה לאחר כך, עושה את זה עכשיו ופשוט מתחיל. אז יאללה, אנחנו נתראה בהרגלים מנצחים, שיהיה לנו יום חזק ואחלה סוף שבוע. ביי ביי.